שלום לכל תלמידי איזווי. בשאלת התרשים הזאת שואלים אותנו על בשאלה הראשונה מהו חודש הרווחי, אבל בואו ניגש קודם לבדוק מה קורה פה בגרף הזה. אומרים לנו שהתרשים מתאר את ההכנסות וההוצאות של החברה, חברת הכל בפיתה, בחמשת החודשים הראשונים. בקו הישר יש לנו את ההכנסות ובקו המקווקו את ההוצאות. היות ושואלים אותנו בשאלה הראשונה מה החודש הרווחי, אז אנחנו צריכים לגשת את התשובות ולראות בכל תשובה מה היה הרווח. לדוגמה, בחודש מרץ, לפי התשובה הראשונה, בוא נראה, הרווח היה 700, שזה הכנסה, פחות ההוצאה של 500. אז בוא נכתוב שבמרץ 700 פחות 400, כמה נותן לי? 300. זה הרווח במרץ. באפריל ההכנסות הם 700, רואים כאן, וההוצאות הם 600, אז הרווח הוא 700 פחות 600, שזה מינוס 100. ובמאי ההכנסות הם 500 וההוצאות הם 100, שהרווח הוא 400. ואנחנו כבר רואים שאפריל הוא החודש הרווחי ביותר, לכן בתשובה, שמאי הוא החודש הרווחי ביותר, לכן התשובה מספר 3.